דוד המלך אומר, אוי לי, כי גרתי משך, שכנתי עם אהולי קדר. מי זה אהולי קדר? קדר זה הערבים, כן? למה? רבת שכנה לנפשי עם שונא שלום. הם שונאים שלום, הם אוהבים מלחמה. אני שלום וכי אדבר, הם תמיד למלחמה. הזוהר הקדוש אומר, למה קוראים להם אוהלי קדר? כי הם תמיד קודרים. אף פעם לא תראו אותם מחייכים, שמחים. וגם כשיש להם חתונה, הם יורים באוויר. כאילו מה? תמיד בעצבנות, תמיד בזעם, בלתי נשלט. זה תרבות שלמה. מה זה גורם להם? זה גורם להם שהם הורגים אחד את השני. כל יומיים רוצחים את זה, רוצחים תהו, רוצחים תהו. משהו נורא. אתה רואה אותם כשהם נוסעים בכבישים, השם סכנת נפשות. על זה אומר דוד המלך, אוי לי, אוי לי שאני חי איתם. צריך לדעת, זה תרבות כזאת, לא כולם כאלה, אבל הסביבה היא סביבה כזאת. וזה דבר נורא. מה עוד הוא כותב? אציל הנפשי משפת שקר מלשון רמייה. יש להם תרבות של שפת שקר, לשון רמייה. שוב, זה לא כולם, אבל צריך לדעת שזה, אנחנו חיים בתוך דמות כזאת. אז נכון שעתיד ישמעאל לעשות תשובה, אבל בינתיים המציאות היא נוראה. אני אומר את הדברים האלה במיוחד אחרי שאתמול ביקרתי את יהודה גואטה, שהשם ישלח לו רפואה שלמה. בחור שנתן אמון ונסע בטרמפי ובא פרא אדם, חיית טרף, יותר גרוע מחיית טרף, ערבי שבא וירה בו, ובעוד שני חברים שלו. אני לא מבין בכלל איך ארץ ישראל לא מקיאה אותם. איך אפשר לתת להם בכלל לחיות פה? ארץ קדושה, מה, רוצחים? מה, לא, מה הדבר הזה? וכמה טוב אנחנו עושים להם? מרפאים אותם, נותנים להם פרנסה, נותנים להם עבודה, ובתור תודה הם יורים בילדים שלנו. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יקיים בהם לאחוז בכנפות הארץ וינערו רשעים ממנה. שהארץ תנער אותם, תקיא אותם, תסלק אותם מכאן לכל הרוחות.